בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. השאלה הראשונה ששואלים, דוחק בפרנסה, איך מתמודדים עם זה מבחינה רוחנית? תודה רבה. כמובן שצריך לעשות את ההשתדלות הטבעית, כל אחד לפי מקומו ועניינו. מבחינה רוחנית, טוב לעשות כל יום כמה דקות לעשות תשובה, לעבר בתשובה, ולקחת איזו תפילה מסוימת, ולהגיד אותה כל יום. אחד הדברים שהם מומלצים זה בעניין של הפרנסה, זה רבנו אומר את הנקודה הזאת, או לקבל, שאדם יקבל על עצמו בלי נדר, להגיד כל יום לשמת כל חי, או אם יש לו קצת יותר זמן, להגיד פרק שירה. ולהתמיד באמירה של זה. להתמיד את זה, כל יום להגיד את זה. אז רבנו כותב שזה סגולה בענייני הפרנסה. ישאלו מבחינה רוחנית מה אנחנו עושים. השתדלות טבעית זה כל אחד מה שלפי עניינו, לפי המצב שלו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.